וישלח המלך שלמה, ויקח את חירם מסור, בן ישן, אלמנה ממטה נפתלי, ואביו איש שרי, חורש נחושת, וימלא את החוכמה ואת התבונה ואת הדעת לעשות כל מלאכה בנחושת. ויבוא אל המלך שלמה ויעש את כל מלאכתו. ויסר את שני העמודים נחושת שמונה עשרה אמם, קומת העמוד האחד וחוט שתים עשרה אמה, יסוף את העמוד השני ושתי חותרות עשה לתת. על ראשי העמודים מוסק נחושת חמש אמות, קומת הכותרת האחת וחמש אמות קומת הכותרת השנית. סבכים, מעשי סבכם, גדילים, מעשי שרשרות לכותרות, אשר על ראש העמודים שבעה לכותרת האחת ושבעה לכותרת השנית. ויעש את העמודים ושניהם תורים סביב על הסבכה האחת לכסות את הכותרות אשר על ראש הרימונים, וכן עשה לכותרת השנית וכותרות אשר על ראש העמודים, מעשה שושן באולם ארבע אמות, וכותרות על שני העמודים גם ממעל מלעומת הבטן אשר לעבר הסבכם, והרימונים 200 תורים סביב על הכותרת השנית. ויקם את העמודים לאולם ההיכל, ויקם את העמוד הימני, ויקרא את שמו יכין, ויקם את העמוד השמאלי, ויקרא את שמו בועז, ועל ראש העמודים מעשה שושן, ותיתם מלאכת העמודים. ויעש את הים מוסק עשר באמם, משפתו עד שפתו, ארון סביב, וחמש באמה קומתו, וקו שלושים באמה יסוב אותו סביב,
ופקעים מתחת לשפתו סביב סובבים אותו עשר באמה מקיפים את הים סביב שני טורים הפקעים יסוקים בסוכתו עומד על שני עשר בקר שלוש אפונים צפונם ושלושם פונים ימם ושלושם פונים נרבה ושלושה פונים מזרחה והים עליהם מלמעלה וכל אחוריהם ביתם ועוביו טפח ושפתו כמעשה שפת כוס פרח שושן אלפיים בת יחיל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל